לעשות קריינות כזה כמו דורון? זה לא רכב, זה שיגור לחלל עם מזגן. אאודי RS e-tron GT Performance, כי אין עוד תכלס אפשרות לקרוא לזה בעוד שמות, כי כבר די סיימתם את כל האפשרויות. 925 כוחות סוס, 2.5 שניות מ-0 ל-100, יותר מהם התגובה שלך להודעה מאקסיט. טעינה מ-10 ל-80% ב-18 דקות, בדיוק בזמן שלוקח לך לשכנע את עצמך שאתה לא צריך אותה. טווח 600 קילומטר, מספיק כדי לברוח מהמציאות ולחזור. שקט מוחלט, אחיזה מטורפת ומראה, אאודי. כי כשאתה כבר נופל לחשמל, לפחות תעשה את זה בסטייל. I feel like we're literally driving around in a vagina. אישה בן שרמוטה, יא רבי, רגע. יואו, עד עכשיו פרפר אחי. יאללה אורי, ניתן פה בכיכר, דריפט. למה אתה צוחק? די מדריק, כי הוא לא זורק דריפטים, הוא לא זורק, יא מניאק, הוא לא זורק. פה בקפריסין אחי זה כבר סיפור אחר, אתה מבין? אחי, קפריסין חוקים אחרים, כבישים אחרים, זה כבר סיפור אחר. אל תפחד, מבטיח לך? אני לא ארסק רכב של $1,000,000. תחזיק רגע, תחזיק. איך הוא מגהד? זהו, אמרתי זהו, די, סיימנו. הגענו הביתה. זהו, הגענו הביתה. אורי, אתה בסדר אורי? מה אומר? בא לי להקיא את ההמבורגר. יש לך פה פינת הקעה.